שלום חברים, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים משהו שהוא כמעט בלתי אפשרי, אבל כמו שאנחנו אומרים, בלתי אפשרי יש רק בלחם. אצלנו בחבר'ה. יש לנו כאן בובת תפוח חתולי חמודה, שאחד התלמידים שלי עשה. הבובה הזאת, אם תסתכלו טוב, היא אשכרה שומרת על שיווי משקל מטורף על סכין יפני, על האב של סכין יפני. וזה דבר שקורה בעזרת קסם של מרכז הכובד. מרכז הכובד זה מונח במדעים, בפיזיקה, שלצורך הרבה חישובים ולצורך הרבה התייחסויות היא נקודה במרחב. למשל אצלנו בגוף נמצאת באזור הפופיק, אבל יותר בפנים, בתוך הבטן. לצורך הרבה התייחסויות, כל המסה של הגוף נמצאת בנקודה הזאת. מה שעוד מעניין לגבי מרכז כובד זה שהוא לא חייב להיות בתוך הגוף. למשל, אם אני מתכופף ונוגע ברגליים שלי, בעצם בשביל לא ליפול קדימה, מרכז הכובד שלי זז אחורה, וברגע שאני מוריד את הגוף, בעצם מרכז הכובד, אני קצת התרוממתי כדי שתראו אותי, הוא נמצא פה, בחלל הזה. זה דבר מעניין. אדם שהבין את הכוח של מרכז הכובד הוא שיאן העולם לשעבר בקפיצה לגובה. הוא זה שהמציא את הקפיצה בהקשתה האחורית, דיק פוסברי. קביצת פוסברי, מי שהיה ספורטאי או ששמע באולימפיאדה. פוסברי היה ספורטאי קטן, נמוך, והשתמש בחוכמה של מרכז הכובד כדי להמציא קפיצה חדשה. עד אז היו קופצים או במספרת או בגלילה, התגלגלות סביב המוט, כן, אם זה היה קופץ זה היה מתגלגל, ובשני המקרים האלה היה צריך להביא את כל המסה של האדם מעל המוט. מה שפוסברי עשה, ברגע שהוא הקשיט את הגב שלו, כמובן שזה עם הגב, הוא גרם למרכז הכובד לעבור מתחת למוט, ובעצם הוא הזדקק לפחות אנרגיה והרוויח את ההצלחות שלו, ומאז ככה קופצים בעולם. עכשיו, איך עושים את הדבר הזה? קדימה לעבודה, זה מאוד פשוט וזה מרשים, ויש לא מעט תרגילים של מרכז כובד נוספים שאפשר לעשות, אבל בואו נעשה עכשיו אחד מהם פשוט. אז אני לוקח איזשהו כדור קלקר, כדורים שאפשר למצוא בכל החנויות יצירה והסטוקים למיניהם, ובשלב ראשון אני אעשה לו רגליים. אני אקח שני גפרורים צבעוניים, סגולים, במקרה שלי, ואני אצור לו רגליים. אני מצאתי שפיסוק קל זה הזווית הכי נכונה. אוקיי? זה מה שאנחנו אחר כך מעמידים. מה שעוד משדרג את הבנייה הזאת זה מנקי מקטרות. אפשר לעשות איתם ידיים או מחושים. ומה שעוד זה עיניים זזות, שגם אפשר למצוא, אין לי פה עליי, אבל תמיד אפשר גם לצייר. תמיד כיף. צייר לו איזה עיניים נחמדות. זה הכי פשוט שבעולם כרגע. אוקיי, ועכשיו מגיע החלק המעניין. סיבה שאנחנו משתמשים בקלקר, כמובן או לא כמובן, תגידו אתם. יפה, נכון, צדקתם, מי שצדק. בגלל שהוא קל, בגלל שיש בו הרבה אוויר, בגלל זה קוראים לו קלקר. ועכשיו אנחנו מגיעים לטריק המעניין כאן. ועל הדרך נלמד עוד משהו שקשור למרכז הכובד. אני לוקח פה מהדקים, קוראים להם
50 מילימטר. 50 מילימטר, כן. תווים 50 מהדקי נייר 50 מילימטר, ואני מתחיל לפתוח את המהדק. אני פותח את הראש שלו, לא ממש עד 90 מעלות, אבל קצת פחות. אני פותח את החלק השני, והגעתי לצורה הזאת. זאת הצורה שאני רוצה, אני יכול קצת לפתוח פה. זאת הצורה מעין כף או 7, או איך שתרצו להסתכל על זה. בשלב הזה אני צריך איזושהי משקולת, זה יכול להיות חימר, זה יכול להיות פלסטלינה, כאן יש לי כדור פלסטלינה, שאותו אני מכניס על הצ'ופצ'יק, מלביש אותו על הצ'ופצ'יק התחתון של המהדק, ואתה תסלח לי בחוצ'יק, למרות שאותו, כן, צריך לראות מאיפה כדאי להכניס את החלק העליון. האם זה, במקרה שלי זה באחורה של היצור. למה? כי יש מרחק קצר יותר בין הרגליים שלו, שזה הבסיס, לבין הגב שלו. אבל הרבה פעמים אני מכניס את זה באותו סיבה, דווקא מקדימה. זה אולי גורם לנו קצת להרגיש לא נעים כלפי היצירות שלנו, אבל אין מה לעשות. הרבה פעמים צריך לתקן. תיקונים אפשריים זה אם אני לא דייקתי פה בזוויות, זה כבר יוצא לי די אינטואיטיבית, כי עשיתי כאלה מלא מלא מלא. אז זה או שלא דייקתי בזוויות, ואז משהו כאן לא מאוזן. מה שצריך לדאוג, וזה גם מה שרציתי להגיד לכם שאני מסביר, זה שהמרכז כובד שהוא הפלסטלינה כאן במקרה שלנו, נכון שיש פה גוף שיש לו, שהתשומת לב האנושית שלנו מתחברת אליו, כי יש בו איזשהו הבעה, אבל מבחינת מסה רובה ממוקדת פה, ולא רק שהיא ממוקדת פה, היא ממוקדת בדיוק מתחת לבסיס. הבסיס זה הרגליים, בעצם מצמיד, המרכז כובד מצמיד את הבסיס אל האצבע שלי, במקרה הזה, או הסכין יפני קודם, ונותן לנו המון איזון. בקיבוץ שאני גדלתי היה דבר שהיום הוא בטח נשמע הזיה, היה אופניים שהיינו נוסעים עליהם בגובה, שעובדים עם הדבר הזה, שמתחו כבל בין שני עמודים, כבל פלדה, ואופניים בלי צמיגים שיש להם את המגרעת בצורה הזאת שמתלבשת על הכבל, עם משקולת ענקית שמהדקת את האופניים אל הכבל. היינו מטפסים בסולם, ביום העצמאות היו מלא מתקנים, בלי תקני בטיחות כמו שצריך אז, והיינו נוסעים על האופניים האלה, אפשר לנסוע אליהם קדימה עד העמוד, ואז אחורה לאיפה שהתחלת. לפחות בפעמים הראשונות זה היה פשוט פלא לחוות את זה על הגוף. אני מניח שאפשר למצוא דברים כאלה באינטרנט. וזהו הסרטון שלנו להיום. בובת איזון, בובה מתאזנת, בלתי אפשרית. יאללה, נתפגש בפעם הבאה, ביי.